il est bien comme a fait, ni le mal, tout ça même bien égal. המוזיקה הצרפתית מתפתחת, המטובה, כן? המילה תווה מתפתחת למעלה מאלף שנה. מגיעה לשיא מסוים בימיו של לואי ה-14 ולאחר מכן בתקופת המהפכה הצרפתית. ולאחר מכן, במאה ה-19 היא פורצת מחדש. היא פורצת מחדש עם הפרץ האדיר של, של הרומנטיקה, אצל ברליוז, פרנק, פורה, דוקה, וכמובן ביזה, שעכשיו אנחנו נדבר עליו. וזוהי אגנס בלצה. אם אתם זוכרים, ג'וליה מיגנס ג'ונסון הייתה קצת שונה, רקדה אולי יותר טוב. יש כאלה שיגידו שנראית יותר טוב, אבל זה הכל האופראי הכי מצוי, הכי מצו סופרן, הכי, עם הטכניקה הכי טובה שאפשר בעצם לשיר את קרמן. ובניגוד לסרט, היא צריכה לשיר וזה צריך לצלצל ל-5,000 איש באולם, ללא הגברה.